שלפיו נכתב הפרק. הוא רוצה להיות שאלה. אז הוא שואל, אבל הוא שואל. הוא שואל שאלה, הוא רוצה לדעת האם המבנה של הפרק, האם הוא הוחלט מראש, האם הוא לפי לוגיקה מסוימת, הוא רוצה ללמוד את זה. זה לבוש יפה לשאלה בכלל. למה אתה עושה את זה? הוא לא בודק, רגע, הוא לא בא בקטע של תלונה, הוא בא בקטע שהוא רוצה להבין. למה זה ככה? למה? מאיזה סיבה? הוא רוצה להבין. הוא רוצה להבין את החוקיות שלפי הכתוב הפרק. אז בוא נתקדם, עכשיו תסתכל, ראיתי את זה. אבל אם הוא היה קוראים כשכותבים... לא, לכן הוא שואל, אתה איתי. שדל. זה לא משנה. בעיקרון? לא, כשאתה. זה לא משנה בכלל. אתה כשאתה, תקשיב, שכח הכל. אתה שואל שאלה עקרונית, אתה רוצה לדעת מה החוקיות שלפי נכתב הפרק הזה. זה הכל, לא משנה אם הבנת, לא הבנת, כן הבנת, אתה רוצה להבין את השכל שעומד מאחורי המבנה של הכתיבה. וזה מה שבא לך לדעת. עכשיו תסתכל. בוא נניח שיש לי תכלית לגרום לכמה שיותר אנשים להבין משהו מסוים. בסדר? עכשיו העניין הוא שבסופו של דבר כל אחד רוצה לשמוע. עכשיו בוא נגיד שיש אנשים סינים, אנשים צרפתיים ואנשים ישראלים. באיזה שפה אני אכתוב את הספר? עכשיו האם יש שפה אחת שאם אני אכתוב בשפה אחת אז כולם יבינו? אין דבר כזה, נכון? עכשיו, בוא נניח שכולם דוברים את אותו שפה. בוא נגיד שתגיד לי, אתה יודע, יש שפה שקוראים לשפת הצלילים. תמציא צליל מסוים, שלא משנה אם אתה ישראלי, סיני, זה, תשמע אותו וזה. אבל למי זה לא יעזור? למישהו חרש. תבין? ואם נעשה משהו ויזואלי, למי זה לא יעזור? למישהו עיוור. מה שאני בעצם בא לומר, אין משהו אחד שהוא מתאים לכולם. למה? כי כל אחד יש לו דעה אחרת, ולכל אחד אתה צריך להביא את המשלים שלו. יש אחד שהוא, כמו בסיפור על הבעל תפילה של רבי נחמן, שהוא אמר שהבעל תפילה היה רואה שיש בן אדם שצריך להלביש אותו בבגדים של עשיר, היה מלביש לו בגדים של עשיר, יש בן אדם שצריך לעשות לו בגדים של עני, היה מלביש אותו בגדים של עני. זה כל אחד, אתה צריך לדבר איתו בשפה שלו. עכשיו, כשכותבים טקסט, אז מנסים לכתוב את זה בצורה שתתאים לכמה שיותר אנשים, אבל יש את הצמצום, כי אם אתה תעשה את זה במחנה המשותף הרחב ביותר, אז אתה גם לא יכול להעמיק פנימה. ויש שיקולים לפה ולפה. אפילו עכשיו שאני מדבר איתך, יכול להיות שיש אנשים שזה לא מעניין אותם. אבל אין לזה פתרון. אז מצד אחד שאני מדבר איתך, אני רוצה שזה גם מעניין אותם. אבל מצד שני, אם אני כל הזמן יגיע למצב שזה מעניין את כולם, אז אני צריך לרדת למחנה המשותף הנמוך ביותר. אז אנחנו לא נדבר בכלל, כאילו לא יודע מה, נעשה אולי משהו אחר, וגם אז זה לא יתאים לכולם. זה דווקא המסגרת שיש דברים... לכן צריך לנסות למצוא איזון, שזה גם יתאים לך, וזה גם יתאים להם, וגם פה. אז איך אתה מסגר שיש דברים שנוגעים לכמה ויותר אנשים, ויש דברים שנוגעים לכחות אנשים, זאת אומרת שיש איזה אנשים שעלו על איזשהו קוד מסוים, שפוגע ביותר אנשים. אני אסביר לך, קודם כל, שנייה רגע תמתין, קודם כל, בוא נתן לך את התשובה, תסתכל. קודם כל, איפה אתה ראית קוד כזה? איפה? באיזה דבר? אבל בוא נניח שיש. בוא נניח שיש. כי כל דבר שתגיד לי שהוא פוגע בנשים... איזה שהוא לא מכר, לא משנה. לא, אבל כמה לא מכר? אבל יש טריליון, יש מיליארדים של אנשים שלא מכירים את השם של הספר. אבל לא, אבל... מה? אפילו התנ"ך, שהכי מפורסם בעולם, אפילו התנ"ך. יש מיליארדים של אנשים שלא מכירים את התנ"ך, לא יודעים שיש דבר כזה תנ"ך. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, תסתכל, כשאתה מסתכל על בני אדם, יש דברים שכל בני האדם מסכימים עליהם. לדוגמה, שכשאתה רעב, אתה רוצה לאכול. ונגיד, כל בני האדם מסכימים. אם תמציא, נגיד, מזון, מוצר מזון חדש, יש יותר סיכוי שיכירו אותו ושהוא יהיה כל כך טוב, יש יותר סיכוי שיכירו אותו מאשר כל רב מחל אחר. למה? כי המכנה המשותף הנמוך ביותר זה שבן אדם רעב רוצה לאכול. תבין? אבל יש לפעמים צרכים ספציפיים שלא לכולם יש את זה. עכשיו, זה כמו פירמידה. יש כאילו דבר שכולם מסכימים עליו. כאילו, אם תיקח את כל הרעיונות בעולם, אתה תראה שיש דברים שיש כאילו קונצנזוס. נגיד, לדוגמה, לא לרצוח. אז רוב האנשים בעולם מסכימים לא לרצוח. בסדר? אגב, יש לך דרגות. יש דברים שמסכימים, כאילו זה שכולם מסכימים. ויש דברים שפחות מסכימים, פחות מסכימים, פחות מסכימים, פחות מסכימים, תבין? עכשיו, אם אתה הולך למכנה המשותף הרחב ביותר, המכנה הרחב המשותף ביותר, זה אומר שגם בן אדם שיקור,
מסטול מסומם, תוך כדי זה הוא גם הסכים איתך. צריך לכתוב ספר שגם בגלל שיקור מטומטם שלא יודע לקרוא, שזה יראה וזה יעשה לו טוב. אבל אין כזה. הדבר היחיד שכולם מסכימים עליו, מה הדבר היחיד שיש לה הכי הרבה קונסנזוס שכולם מסכימים עליו? ומה הוא אומר? מה? שאנשים רוצים את האור שלו. מה הדבר היחיד שכולם מסכימים עליו? שהם קיימים. מה? חוסר הסכמות. מה? חוסר הסכמות. מה חוסר הסכמות? לא להסכים על משהו. מה לא להסכים על משהו? הדבר היחיד שכולם מסכימים עליו הוא... שהם קיימים. אין דבר כזה. אין דבר כזה, כלום. וזה אומר שכולם מסכימים על שום דבר. אתה מבין? רק אם אתה שותק, זה מתאים לכולם. אף אחד לא אמרו איתך למה שתקת. שתקתי. בעיקרון מה שאני בא לקראנו, מה הבאת אתם סיכום? אני הבאתי שכאילו... לא, אני רוצה להוסיף עוד משהו, חכה. טוב. אחרי הרבה פעם, אני חושב לא מדבר על הדיבור, שהוא בעצם מחוץ ה... חלק. בוא ניתן לך עוד היבט, תסתכל. כל רעיון, המשמעות שלו, נגזרת משאר הרעיונות. אם כל מה שהיית יודע זה רק את המילה שולחן, לא היית יודע מה זה שולחן. אפשר לסגור? אפשר. מה זה אומר? זה אומר שאם ניקח ספר וכל מה שיהיה כתוב בו זה רק את המילה אמת, אתה לא תבין מה זה אמת. אתה מבין? מה שאני בא לומר שאתה מבין מה זה אמת בזכות זה שכתוב הרבה דברים אחרים. כאילו זה בונה לך איזה מהלך ואז אתה מבין מה זה האמת. אתה מבין? לכן אמרתי לך שלפעמים כשאתה רוצה להסביר, זה כמו נגיד שאתה עושה מצגת עסקית, אתה לפעמים נותן המון הקדמה, ובסוף אתה נותן לו איזה פואנטה. אז למה לא אמרת את זה מההתחלה? כי צריך לעשות את, את ההכנה. כן, להכין, לתת לו את ההקדמות, את המבנה. עכשיו, אם אתה רוצה למצוא דרך קיצור, אם אתה רוצה למצוא דרך קיצור, לגרום לכולם להרגיש טוב, בבת אחת, לכל אנשים בעולם. לא רק בעולם הזה, לכל אנשים בכל הקוסמוס, שכולם מרגישו טוב בבת אחת. מה דרך הקיצור? טוב. כן, אבל מה זה אומר לשתוק? אם אתה תשתוק, כולם מרגישו טוב. מה זאת אומרת? אם אתה תפסיק לרצות לשנות המציאות, אז מבחינתך כולם מרגישים טוב, כי המציאות טובה איך שהיא. עכשיו, אין דרך קיצור אחרת. הבנת? מה הבנת? אז אני הבנתי שבעצם אין אפשרות כאילו לרצות את כולם. כי לאן שלא תלך, יהיו תמיד כאלה ש... בצורה הזאת, צריך את הצורה הכרוכה לפעמים. כן, ו... שקשה מאוד כאילו ליצור מכנה משותף לכולם. לא, אפשר למצוא. אפשר. אבל הוא נמוך. אבל לא בטוח. כן. נגיד, מאש כולם הולכים. זה מכנה משותף מאוד נמוך אבל. כאילו, מה אתה יכול להלביש עליו? אתה רוצה להלביש עליו איזה שכל גדול. שיש לנו לקפוץ מהדבר. ושהמחנה המשותף לכל בן אדם, זה בעצם שום דבר. שום דבר, הוא אומר. כי תמיד יש איזה שונה. ועוד דבר, לגבי הבנה של משהו, כל הבנה של איזה דבר בעולם, הוא נגזרת של הבנה של שאר הדברים. זאת אומרת, אם היה אותו, אז לא היינו מבינים. ולכן מוכרח שיהיה עוד דברים. כדי שתבין את הדבר שאתה... כאילו, מה שאמרתי, שבזכות זה שקראת כל כך הרבה דברים אחרים, אז שקראת את המילה האמת, זה פתאום סגר לך את המעגל. אבל יכול להיות שאם לא היית קורא אותה, אם היית קורא ישר את העמוד האחרון, תבין, אז היית אומר, זה כאילו היית חווה, כאילו היית כזה חלש. כי עובדה שאת אותו דבר גם קראת קודם. את המילה האמת גם קראת קודם, זה לא פתח לך את כל הבעיות. אבל ככה זה בכל ספר, בכל סטרן, בכל הצגה, מה? זה נכון, זה נכון, זה נכון, אבל הוא רוצה לדעת האם זה מחויב המציאות או אפשרי. מה זאת אומרת? הוא מנסה להבין האם יש אופציה, מה? אין משהו בכלל מחתיא. הוא תמיד מתעסק בפריפריה. הוא תמיד כאילו חפש בשאלות. רגע, רלקטין. תגידי לו מחתיא. אתה מדבר איתי, אתה זוכר? לא איתו. איתו בהפסקה, איתי אפשר. מה אתה אומר? מה אתה אומר? לא, לא, אתה תפגע ואז אתה נעשה את המראה ונעשה שיקוף עליך. שאני שם לב שהוא תמיד שואל את השאלות בעקיפים, כי הוא מגיע למשהו ואז הוא אומר למה, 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 מתחיל להתברבר וסתובב סביב הזנה שלו.
כמו זה צ'או צ'או עושים לו שנייה. רגע, אתה לא עונה לו. כמו צ'או, אתה נותן מכה, רק שנייה. קודם כל, דוד, למה אתה מסתובב? אם הבנת משהו, תמשיך להתיס לדבר הבא. עד שם שאלת למה הוא חשב ולמה הוא אמר, ואני רוצה שאחרים יקראו, ואני רוצה לתת את הספר כדי לא לדקוע באחרים. אתה עצמך עוד לא הגעת, אתה עצמך עוד לא הבנת, אתה עצמך. מה אתה כל כך אכפת לך מהעולם ומאנשים אחרים? רגע, לא. תקשיב, זאת שאלה אחרת. אבל מה הבעיה אצלך? אותו בעיה שיש אצלו. מה אמרת לי אותה? אתה מה אמרת לי קודם? אמרת לי, תגיד לי, אם אתה אימא זמן שר שיר, ואתה אומר לו, תחליף לי את המילה? לא מטיף, אתה לא. מה במוזיקה? כן, אני מבין אותך. אבל אני חושב שהשאלה שלו מוצדקת, אבל מה אני הערתי לו? כי הוא שואל את הזמן, למה כתבת את זה? בוא תלמד אותי. אבל מה אני הערתי לו? אני הערתי לו שכשהוא לא יגיד לי שכחת, שגיד לי, נראה לי שאולי שכחת. עכשיו, מה אתה שוגה בתפיסה שלך? קרה פה תהליך, תסתכלו איך זה עובד, קרה פה תהליך, הוא שאל אותי שאלה, ואני נראה את עוד שיח. עכשיו, אתה ראית אירוע. עכשיו, אתה בראש שלך מפרש את האירוע בצורה מסוימת. רגע. זה לכל כיוון. אני בא כניסה, אני חושב שזה עובדת לי. תוצאה. עכשיו, אתה יכול לפרש את זה לכל כיוון? עכשיו, הפירוש שפירשת את המציאות שקרתה פה, הוא אפשרי. כי יכול להיות שאתה בכלל לא הבנת מה דיברנו, אולי אנחנו מדברים בקודים ואנחנו הכי חכמים פה, אנחנו מנהלים איזה דו-שיח כזה בצפונות ואתה בכלל לא קולט. לא, לא, יש לי את זה להגיד מפני זה, הנחתי הנחה. יפה, אבל הפשע זה שאתה הנחת שמה שאתה מביא זה מחויב. רגע, ולמה אני אומר את זה? כי כשאתה שאלת את השאלה, אתה לא אמרת, תקשיב, אני מבין אותך בצורה מסוימת ולפי ההבנה שלי אותך, נראה לי שאתה לא בסדר. אתה לא אמרת, לפי מה שאני מבין אותך, נראה לי שאתה לא בסדר. אתה אמרת, אתה לא בסדר. זה נכון? לא, לא, לא. לא, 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 לא. אם היית איש אמת, והיית רואה מישהו רוצח מישהו, אז היית יודע שאתה רואה שהוא רוצח אותו. אולי הוא לא רוצח אותו. נגיד שאתה במופע קסמים, ואתה רואה מישהו הורג את הבחורה. אתה רוצח אותה, אבל לא רוצח אותה. מה אתה אמרת? מה אתה קורא? אבל אתה אמרת את זה, יש פה וידאו. שאתה מציג את הדברים. לא משנה, תלמד, אני נותן לך טיפ, תקשיב, זה לא באמת משנה מה הוא אמר, זה משנה מה אפשר ללמוד מזה. מה שאני מנסה להסביר... מה שאני מנסה להסביר, זה שכשאתה מביע את דעתך על משהו, תמיד תבין שאתה מביע את דעתך על מה שהבנת את המשהו. לא על המשהו, לא, אבל אתה... אבל זה יש בגישה אחרת, אבל זה לא ברור בניסוחים שלך. בחוויה שלך זה גם לא ברור. עכשיו תגיד את המשהו. כאילו, אתה לא חווה את זה כפי מה שזה ברור. משהו קטן, תראה איזה יופי. הוא בעצם... הוא קורא לכולם כל הזמן. הוא בעצם האשים. מה עכשיו אתה עושה? הוא האשים. תגיד, אני מבין שהוא... אוקיי, אני מבין, לפי התבוננות שלי, יכול להיות שאני טועה.